שלום, בואו נדבר בקצרה על ברכה משמעותית וחשובה. בברכות השחר וגם כל פעם שאנחנו מתפנים, אנחנו מברכים אשר יצר. הברכה הזאת מאפסת אותנו, ממקדת אותנו ומשפיעה על המשך היום שלנו. ננסה להסביר בכמה מילים את הברכה עצמה, ואחר כך נסכם איך אמירתה משפיעה עלינו כל כך. הביטוי הראשון, אשר יצר את האדם בחוכמה. מהי חוכמה? יש כמה אופנים להבין זאת, וכולם נקשרים אחד לשני. האופן הראשון, יצירת האדם, מעידה על חוכמה עצומה של השם. גוף האדם, המערכת העדינה והמורכבת והגאונית, שהאדם עוד לא הצליח לפענח עד הסוף. הדם מסתנן דרך הכליות, מערכת העיכול מעכלת את האוכל, הנשימה, המוח, כל כך הרבה מערכות מדויקות ועדינות. המערכות עובדות תוך כדי שאנחנו חיים את חיינו, בקושי שמים לב אליהם. פירוש שני, החוכמה שאליה אנו מתייחסים היא העובדה שהנשמה מתקיימת בתוך הגוף ולא פורחת מהגוף. השילוב המדהים הזה שאנחנו גם גוף וגם נשמה. פירוש שלישי, יצר את האדם בחוכמה, יש אומרים שהחוכמה מתייחסת לחוכמת האדם עצמו. השם ברא את האדם כיצור חכם המסוגל לחשוב, להבין, להעריך ולהודות. הוא ברא בו נקבים, חלולים. הנקבים הם איברים שיש להם פתח חיצוני כגון האף, הפה ואיברים שמהם מפרישים פסולת מהגוף. והחלולים, יש אומרים החללים או המחילות, הם האיברים הפנימיים כמו המעיים, הנשימה ועוד. גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שאם ייפתח אחד מהם או ייסתם אחד מהם, אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך אפילו שעה אחת. הביטוי כיסא כבודיך מבטא את העובדה שאפילו ממקום מושבו הגבוה של השם, הוא משגיח על הצרכים היומיומיים של האדם. כלומר, אנו מכירים בכך שאם אחד האיברים הפתוחים ייסתם, או אחד האיברים הסתומים ייפתח, לא נוכל לעמוד לפני השם. ננסה לדמיין חס וחלילה חור בלב או בקיבה, או להבדיל סתימה באחד מאיברי ההפרשה. מצב חירום בלתי אפשרי. המצב הזה לא מאפשר לנו לעמוד לפני השם, כלומר לעבוד את השם. כשמישהו במצב שיש לו איבר סתום או פתוח, הוא לא פנוי למטרה של קיומו, שהיא עבודת השם, שליחות חייו. סיום הברכה, ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. כל פעם שהגוף מוציא את הרעלים, הפסולת, כל פעם שהדם מסתנן וכו', השם מרפא אותנו מחדש, מתחזק את בריאותנו השוטפת. אז החוכמה היא גם הבריאה של מערכות הגוף המשוכללות, כמו שאמרנו קודם, אבל כאן נדגיש גם את העובדה שהשם ברא אותנו נצרכים. זו החוכמה. זה פירוש רביעי לחוכמה. למה זאת חוכמה? העובדה שנברנו כך שצריכים לסלק רעלים מהגוף ותלויים בפעולה הזאת כמה פעמים ביום היא חוכמתו של השם. בכך הוא נותן לנו הזדמנות לשים לב לעובדה הזאת ומתוך כך להביא אותנו בכלל להכרה בפלא של כל מערכות גופנו. ואז כשאנחנו מעריכים ומודים על כך שהכל עובד כמו שצריך, אנחנו גם מתייחסים למטרה שבשבילה קיים הגוף המופלא הזה, מטרת העמידה לפני השם ועבודתו. מפליא לעשות. המילה מפליא, פלא, בניגוד לנס, מבטאת את התערבות אלוקית שאנחנו לאו דווקא שמים לב אליה. כמו בפסוק, לעושה נפלאות גדולות לבדו, ורבי אלעזר מפרש את הנפלאות הגדולות רק השם לבדו רואה. זה פלא גדול, כיצד הנשמה, שהיא כולה רוח קשורה בגוף החומרי. אם כן, הברכה מדגישה את חוכמתו של השם, שברא את האדם עם מערכת מורכבת, שכל שינוי בה עלול לגרום לכך שלא נוכל לעבוד אותו ולמלא את תפקידנו. אנחנו מכירים בכך, בעזרת השכל, החוכמה שהשם נתן לנו, מודים להשם ומתמקדים בכך שתפקידנו הוא לעבוד את השם, ובכך שמים לב אל הנשמה, הקשורה לגופנו בצורה ניסית. שנזכה כל אחד למלא תפקידו בעולם, לעמוד לפני השם, מתוך בריאות.